ממש כשהשחר מתחיל להפציע בחושך האחרון, רועי מדווח לי בקשר שהוא נתקל מאחור. מרחביה למעשה יוצא יחד עם אחות שלו באיגוף לכיוון נקודת המחבלים. שם הוא נתקל בחומה ולמעשה הוא נפגע. קליין לוקח כוח נוסף ויוצא לכיוון מרחביה כדי לחלץ אותו. כשקליין נכנס פנימה הוא מזהה את מרחביה פצוע. שניים או שלושה לוחמים שנמצאים לידו פותחים אלונקה ושמים את עמיחי על האלונקה. תוך כדי שהם מרימים את האלונקה נזרק רימון לכיוון הכוח. רועי מזהה את הרימון הזה, קופץ עליו. פתאום אני זוכר שמע ישראל כזה, בכוונה. כאילו, שמע ישראל, השם, אלוקנו, השם, אחד. ככה ממש בכוונה, כאילו... ממש כמו בסיפורים. כשהוא חוזר לצבא, אז הרבה פעמים רציתי להגיד לו, תשמור על עצמך. אבל הרגשתי שזה לא שייך. התביישתי להגיד לו. כי ידעתי שהוא יגיד לי, מה לשמור על עצמי? אני הולך לצבא, אני... הרבה פעמים הייתי אומרת לו, תשמור על אחרים, תשמורו אחד על השני. דברים כאלה. גם בפעם האחרונה שהוא יצא. זה מכתב של שבוע לפני החתונה. לשרה אשתי לעתיד ביתי. יהי רצון מלפניך, השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שנזכה ונקים בניין עדי עד, בית ישראלי, מתוך אידיאל ישראלי, מתוך מחשבות ורגשות ישראלים, ישרים עם אל. מתוך אהבה, אחווה, שלום ורעות, מתוך אחדות. מתוך ידיעה ומתוך הרגשה ומתוך אמונה שלמה של זאת הפעם עצם מעצמי ובשר מבשרי. מתוך ציפייה לישועה ולגאולתן של ישראל. מתוך כך שהכוח הישראלי הוא אבן היסוד והבניין של האומה כולה. מתוך אחריות בדור זה של עקבי משיח לכל צעד. לכל התקדמות, לכל התגברות בבניין הבית, מתוך טהרה וצניעות, מתוך ענווה והתבטלות כלפי האידיאל הישראלי. אוהב ללא גבול, רואים.